אז מחסור בגני ילדים, כמו שנאמר פה, ילדים בגילאי 3, 4 ו-5 שלא לומדים בגני ילדים, היא אחת הסוגיות החמורות ביותר שמערכת החינוך ברשויות הבדואיות בנגב מתמודדת עימה, וזה נדון גם בנושא הזה, נדון גם פה בוועדה כמה פעמים, וגם על ידי מבקר המדינה בשנים האחרונות. בשנת הלימודים הקודמת, תשע"ח, היו 4,718 ילדים בגיל הרך ברשויות הבדואיות בנגב שלא למדו בגני ילדים. בראשית שנת הלימודים הנוכחית, החלו אותם המועצות להסיע ילדים בגילאי 3-4 לגני ילדים, לפי החלטה שהתקבלה בין השאר בעקבות דיונים פה בוועדה. ההחלטה נתקבלה כבר בשנת 2017. כיום, לפי מה שמסר משרד החינוך, מוסעים כ-3,700 ילדים. הילד, מי מוכן כאן מכם להסיע את הילדים שלו גילאי 3? בדרכים לא דרכים, חרריות, לעבור טלטלה ולשים אותו במקום להקים את הגן בקרבת הבית שלו. כמה קילומטרים? אני אומר לך, אני מדבר, אני מסיע ילדים מהצבא, מאירופות, מערבה, לבית ספר באבו קרינאת. אני מסיע אותו 75 קילומטרים. וממצפה רמון לומדים בשגב שלום. איזה גיל לסדרים? אני אומר לך, ילדים, אני כיתות א'. זאת אומרת, כשאני מסיע אותו, אני צריך לשים כיסא פוסטר לשמונה ילדים בטרנזיט. האם אני צריך כל יום לעבור את המסדר הזה ולשים אותם כסרדינים באוטו? וקודם כל, אתה צריך לצאת מוקדם, כי ההורים גם יוצאים לעבודה, מי שעובד. מה אשמתו של ילד? שככה ימשיך לסבול? בלי מסגרת חינוכית, בלי גן, בלי מישהי באמת יתאבד. הרי אם לא, אז הם כולם חשופים לסכנות, לתופעות שליליות, ואז אנחנו לא רוצים להגיע לשם. כאשר מדובר ב-4,700 ילדים שהם אין להם מסגרת, זאת אומרת שאלה ילדים הם בסיכון. זאת אומרת שילדים אלה לא מקבלים את הזכויות הבסיסיות שלהם. ותמיד אמרנו, אדוני היושב ראש, שכאשר לממשלה יש בעיה עם הכפרים הלא מוכרים או עם החברה הבדואית. אם הממשלה לא מכירה במקום, זה לא אומר שהיא לא תכיר בזכויות הבסיסיות של תושבי המקום. משום שאלה זכויות אדם בסיסיות. חינוך זה זכות, בריאות זה זכות, רווחה זה זכות. בסוף, כאשר ראש הממשלה והממשלה מדברים על עירוב הפריפריה, מדברים על סגסוג ובריחת הפריפריה, הדבר הזה אי אפשר לעשות אותו לא דרך כביש 6, לא דרך סלילת כבישים, אלא דרך מתן שירותים בסיסיים בחינוך, בבריאות, ברווחה. רבותיי, האנשים האלה, כל מה שנעשה בדימונה ובבאר שבע ובירוחם ובמצפה, במידה והפזורה הבדואית לא תקבל את מה שאנחנו מקבלים, את מה שהילדים שלנו, כל הנגב יקרוס. הם לא הולכים בנגב, יש לי ויכוח איתם, יש לי גם עם אבו ערר ויכוח, אבל הם לא הולכים בנגב. הם אזרחים שווי זכויות.